חדש. איזה יופי, מצוין, מצוין. עכשיו, זה החלק שלכם לאורך כל השיר, בסדר? אתם צריכים לשיר את זה ממש ממש חזק, כי אנחנו מפה מהבמה, באים עם הגברה ומיקרופונים ומגברים והכל, ואתם בלי כלום. אז אתם צריכים לשיר מספיק חזק בשביל שישמעו אתכם. אבל, עוד לפני זה, הדבר הכי חשוב. מי אחרי פה הפינת הצרפתית? לא חוזרים לפינה של קובי בפינת הצרפתית, ואנחנו נפתח את השיר עם ההמנון הצרפתי, וכולכם מתבקשים לחבר אותו בהצדעה. עד הרבה.